ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. במהלך מלחמת העצמאות התנדבו כמה אלפי יהודים וכמה מאות שאינם יהודים לסייע למדינת ישראל במלחמתה על קיומה. המתנדבים היו מיעוט קטן מהיהודים שלחמו במלחמת העולם השנייה. רובם התנדב מתוך אידיאלים והזדהות עם מדינת ישראל והעם היהודי. השכר ויצר ההרפתקנות הניעו רק חלק קטן מאוד מהמתנדבים. מתנדבי חוץ לארץ, המחלניקים, פעלו בניגוד לחוקי מדינותיהם והסתכנו באיבוד האזרחות של מולדתם ובתביעות משפטיות. חלק גדול מהם עזב משרה, משפחה או הפסיק לימודים כדי להתנדב. חלקם של המחלניקים בבנייתו ובהפעלתו של חיל האוויר הישראלי במלחמת העצמאות היה מכריע. ללא המחלניקים, חיל האוויר לא יכול היה להיות גורם משמעותי במלחמה, והניצחון במלחמה, אם היה מושג, היה עולה במאמץ ובקורבנות רבים בהרבה. 19 אנשי צוות אוויר מתנדבים נהרגו במלחמת העצמאות, ו6 נפלו בשבי. סרט זה מספר על המחלניקים ועל תרומתם לחיל האוויר במלחמת השחרור. את העדות המלאה והמפורטת ביותר למשקלם של צוותי האוויר מתנדבי חוץ לארץ ניתן ללמוד מעבודתו היסודית של אדי קפלנסקי. אדי אסף נתונים על 606 אנשי צוות אוויר ששירתו בחיל האוויר במהלך מלחמת העצמאות. עבודתו של אדי מתבססת על מסמך מתאריך 29 באוקטובר 1948 שכותרתו היא רשימת צוותי האוויר בחיל האוויר. על פי המסמך, שירתו באותו יום בחיל האוויר 357 אנשי צוות אוויר, מהם 232 ביחידות טיסה ו-125 בתפקידים קרקעיים. בטייסת 101, טייסת הקרב היחידה של חיל האוויר, שהפעילה 8 מטוסי מסרשמיט, 5 מטוסי ספיטפייר ו2 מטוסי מוסטנג משדה התעופה הרצליה, שירתו 20 טייסים, מתוכם 2 ישראלים, עזר ויצמן ואלכסנדר ג'ייקובס. מפקד הטייסת היה סיד כהן מדרום אפריקה. בלהק תובלה אווירית, לטה, שהפעיל 7 מטוסי קומנדו ו2 מטוסי סקיימאסטר משדה התעופה אקרון, שירתו 74 אנשי צוות אוויר, מתוכם 3 ישראלים בלבד. בטייסת 103, שהפעילה מרמת דוד במשימות תובלה והפצצה 2 מטוסי דקוטה, 2 מטוסי בו פייטר, מוסקיטו 1, DC-5 1 ומטוס לודסטאר 1, שירתו 31 טייסים, מתוכם ישראלי 1 בלבד. מפקד הטייסת היה דניאל רוזין מדרום אפריקה. בטייסת 69, אשר הפעילה 3 מפציצים כבדים B-17 המבצרים המעופפים מרמת דוד, שירתו 41 אנשי צוות אוויר, מתוכם 4 ישראלים. מפקד הטייסת היה ביל קאץ מארצות הברית. בגף 35, שהפעיל 5 מטוסי תובלה מסוג נורסמן משדה התעופה אקרון, שירתו 15 טייסים, מתוכם 3 ישראלים. מפקד אגף היה טד גיבסון, נוצרי מארצות הברית. גם בתפקידי פיקוד בכירים, הדרכת טיסה ותכנון מבצעי היה חלקם של המחלניקים נכבד.
3 מתוך 6 מפקדי בסיסי חיל האוויר היו מחלניקים. מפקד רמת דוד, מפקד חצור ומפקד שדה דורות. כל 10 מדריכי הטיסה היו מחלניקים, ו10 מ-13 קציני אגף המבצעים היו מחלניקים. אפילו תפקיד מפקד חיל האוויר הוצע לקצין דרום אפריקאי בכיר ומנוסה, ססיל מרגו, שהובא לארץ כדי לייעץ בארגון חיל האוויר. במהלך ביקורו בארץ הציע לו בן גוריון את תפקיד מפקד חיל האוויר, אולם מרגו סירב, בטענה שכדי להצליח בתפקיד זה אין די בכישוריו המקצועיים, ויש צורך גם בכישורים של פוליטיקאי אותם הוא חסר. מתנדבי חוץ לארץ הגיעו מ-12 מדינות. מארצות הברית 182 מתנדבים, מדרום אפריקה 79, מקנדה 53, מאנגליה 50, משוודיה 18, 17 מהם לא יהודים, מהולנד 8, ו35 נוספים מצרפת, ברית המועצות, פולין, בלגיה, הודו, אוסטרליה, צ'כוסלובקיה, דנמרק, הונגריה ורומניה. 92 מתנדבים, שהיוו 22% מצוותי האוויר, היו נוצרים. 43 מארצות הברית, 18 מקנדה, 17 משוודיה, 6 מדרום אפריקה, 4 מבריטניה, 2 מאוסטרליה, 1 מדנמרק ו1 מהולנד. ניהול מתנדבים בעלי תרבות, מסורת וידע שונים בחיל האוויר שהלך ונבנה יש מאין, בתנאי מחסור, ללא ניסיון, ללא מסורת ונהלים, יצר לא מעט בעיות, אי הבנות וקשיים, אולם רוח ההתנדבות הייתה חזקה מהקשיים, ובעזרתה התגברו על הבעיות. אחת הבעיות הייתה סירובם של חלק מהמתנדבים להישבע אמונים לצה"ל וללבוש את מדיו. הסירוב נבע מהחשש שיאבדו את אזרחותם ולא יוכלו לחזור לארצותיהם בגמר המלחמה. השפה המשותפת היחידה בה ניתן היה לתקשר בין כל המתנדבים הייתה האנגלית, ואכן במהלך המלחמה נוהל חיל האוויר בשפה האנגלית. חיל האוויר נבנה במהלך המלחמה. בפרוץ המלחמה היו בחיל האוויר פחות מ-30 מטוסים קלים שנאלצו לטוס בלילה מחשש שיופלו על ידי מטוסי קרב של האויב. מנגד, כללו חילות האוויר של מדינות ערב 60 מטוסי קרב, 15 מפציצים בינוניים ו-28 מטוסי תובלה מסוגים שונים. במהלך המלחמה הגיעו טיפין מטוסים שנרכשו ברחבי העולם, ובסיום המלחמה כלל חיל האוויר יותר מ-200 מטוסים מסוגים שונים, מטוסי קרב, מפציצים ומטוסי תובלה כבדים ובינוניים. הארצות העיקריות מהן נרכשו המטוסים היו צ'כוסלובקיה 82 מטוסי קרב, ארצות הברית 68 מטוסים, בהם מטוסי הפצצה ותובלה כבדים, בגרמניה 17, באנגליה 13, בדרום אפריקה 8. הטייסים הארץ ישראלים, למעט בודדים, הוכשרו להטיס מטוסים קלים ולא ידעו להפעיל את המפציצים, את מטוסי התובלה הכבדים ואת מטוסי הקרב. מתנדבי חוץ לארץ הביאו עמם ניסיון רב אותו רכשו במלחמת העולם השנייה. היו ביניהם אלופי טייס שהפילו עשרות מטוסי אויב, טייסי מפציצים ומטוסי תובלה שצברו אלפי שעות טיסה מבצעית, ומפקדים שרכשו ניסיון רב בארגון ובהפעלת כוח אווירי. לצד צוותי האוויר, היו בין המתנדבים גם בעלי מקצוע בתחומי החזקת מטוסים, מקם, צילום אווירי, פיקוח טיסה ועוד, שהניחו את היסודות המקצועיים בחיל האוויר והכשירו את הישראלים במקצועות השונים.
פעילות הרכש האינטנסיבית שהחלה לאחר החלטת האו"ם ב-29 בנובמבר 47 ונוהלה על ידי שליחי ההגנה התבססה בעיקר על מתנדבים יהודים בעלי ניסיון תעופתי וקשרים נרחבים בארצותיהם. מתנדבים אלה הם שאיתרו את המטוסים המתאימים, רכשו אותם, גייסו צוותי קרקע לשיפוץ המטוסים וצוותי אוויר להטסתם. המתנדבים פעלו בתנאי מחתרת, בניגוד למדיניות האמברגו על אספקת נשק למזרח התיכון. נדרשה תושייה רבה כדי להערים על שירותי הביטחון השונים שעשו כל מאמץ למנוע הגעת מטוסים לישראל, כולל איומים והעמדה לדין של מתנדבים אשר נתפסו בפעילות הרכש. בין סיפורי הרכש בולטת פעילות קבוצת אל שווימר בארצות הברית, שהצליחה להביא לישראל במהלך המלחמה 61 מטוסים, ביניהם 3 מפציצי ה-B-17, אשר היו כוח בעל משמעות אסטרטגית, ומטוסי תובלה כבדים מסוג קומנדו C-46 וקונסטליישן, אשר הטיסו לארץ ציוד לחימה קריטי, כולל את מטוסי המסרשמיט הראשונים בתחילת המלחמה. אל שווימר היה מהנדס תעופה שרכש ניסיון רב בחברת לוקהיד. במלחמת העולם השנייה גויס כמהנדס טייס וביצע עשרות גיחות מסוכנות של הובלת ציוד וחיילים. ביקור במחנה הריכוז ברגן בלזן ויומן קולנוע שראה על שחרור אושוויץ זעזעו אותו והזכירו לו את זהותו היהודית. לאחר המלחמה התקבל לעבודה ב-TWA בתפקיד ניהולי בכיר ויזם תוכנית להטסת פליטי שואה מאירופה לישראל. נציג ההגנה בארצות הברית, יהודה ארזי, ביקשו להשיג מטוסים, טייסים ונשק לקראת המלחמה הצפויה, והציע לו שכר זהה לזה שהוא מקבל ב-TWA. אל שווימר הודיע שהוא מתנדב ויעבוד ללא תמורה כספית. ביחד עם מתנדבים אמיתיים שריכז, איתר אל שווימר מטוסים מתאימים, גייס כוח אדם מקצועי, השמיש את המטוסים והעבירם לארץ בדרכים עקלקלות. פעילותו נעשתה תחת מסווה של 3 חברות תעופה פיקטיביות, אבל ה-FBI הצליח לעצור חלק מהמטוסים ומנע יציאתם מארצות הברית. כאשר הגיע אל שווימר לישראל, מונה לסגנו של מפקד חיל האוויר אהרון רמז. משימתו הייתה לארגן את מבצע הטסת מטוסי המסרשמיט מצ'כוסלובקיה. לאחר המלחמה חזר לארצות הברית, נשפט ונקנס על הברחת המטוסים, והקים חברת תעופה מסחרית. אולם זמן קצר אחר כך נתבקש על ידי בן גוריון לחזור לישראל כדי להקים את בדק, שהפך עם הזמן לתעשייה האווירית. דוד בן גוריון אמר שאל שווימר היה המתנה הגדולה ביותר שהעניקה אמריקה לישראל. בין פעילי הרכש באירופה בלט פרדקין סטורש, פרדי. פרדי טייס בריטי שאהד את היישוב היהודי וסייע לארגון ההגנה בתקופת המנדט הבריטי את שירת ב-RAF במזרח התיכון. לאחר מלחמת העולם השנייה השתקע פרדי בקונגו והצליח בעסקיו. אולם כאשר שמע על החלטת האו"ם ב-29 בנובמבר, הגיע מיוזמתו לתל אביב והביע רצונו לטוס בשירות האוויר. פרדי נתבקש לחזור לאירופה ולסייע ברכש. הוא הצליח לרכוש 20 מטוסי נורסמן, שרק 6 מהם הגיעו לארץ. למטוסי הנורסמן הייתה תרומה משמעותית לכושר התובלה של חיל האוויר. בדרום אפריקה ריכז את פעילות הרכש בוריס סניור. סניור נולד ביוהנסבורג ב-1924 למשפחה יהודית עמידה שהיגרה מליטא, וגדל בבית ציוני. הוא התגייס לחיל האוויר הדרום אפריקני, הוכשר כטייס קרב ולחם במסגרת חיל האוויר של דרום אפריקה, שם רכש ניסיון רב.
בתקיפת אונייה גרמנית בים האדריאטי נפגע ונטש את מטוסו. באותו יום נהרג אחיו שהיה טייס גם הוא. לאחר המלחמה למד סניור באנגליה, ובנובמבר 47 בא לארץ והצטרף לשירות האוויר. בפברואר 48 נשלח לרכוש מטוסים בדרום אפריקה. בתמיכת הקהילה היהודית הצליח סניור לרכוש 5 מטוסי דקוטה, 2 מטוסי רפיד ומספר מטוסים קלים. כמו כן הצליח לגייס כמה מחבריו להתנדב גם הם לחיל האוויר. כדי להוציא את המטוסים מדרום אפריקה הקים סניור חברת תעופה פיקטיבית. סניור חזר לישראל במאי 48 והתמנה למפקד שדה דוב, השדה העיקרי באותם ימים. הוא השתתף בפעילות מבצעית, בין היתר תקף את ארמון המלך עבדאללה ברבת עמון ופריגת המצרית שהתקרבה לחוף תל אביב. לאחר מכן מונה לתפקיד סגן מפקד אגף המבצעים של חיל האוויר. לאחר מלחמת העצמאות הקים סניור את פיקוד הנ"מ שהיה תחת שליטת הרמטכ"ל, וכן ייסד את יחידת הבלונים. מאוחר יותר התמנה סניור לראש ענף אוויר. סניור פרש מהחיל בשנת 1952 בדרגת אלוף משנה ופנה לעסקים. עוד בטרם עזבו הבריטים את הארץ, החלו מטוסי הקומנדו C-46 ומטוס הקונסטליישן שנרכשו בארצות הברית להטיס מצ'כוסלובקיה נשק במבצע שכונה בלק. המטוסים נחתו בהסתר בלילה, פרקו את מטענם וחזרו מיד לשדה זאטיץ בצ'כיה. שם רוכזה הפעילות הלוגיסטית ושם גם נשמרו וטופלו המטוסים. טיסת בלק ראשונה נחתה בבית דרס ליד קסטינה ב-31 במרץ 48. מטוס DC-4 חכור הביא 200 רובים, 40 מכונות ירייה ותחמושת שהועברו לכוחות לקראת מבצע נחשון בו נפרץ המצור על ירושלים ב-5 באפריל. לאחר עזיבת הבריטים את הארץ גדל קצב הטיסות. עד ההפוגה הראשונה שהחלה ב-19 ביוני הועברו בטיסות בלק 10 מטוסי מסרשמיט על ציודם וכן חימוש חיוני. ב-11 באוגוסט 48 הורו הצ'כים בלחץ אמריקני כבד להפסיק את הטיסות ולפנות את שדה התעופה זאטיץ. בסך הכל בוצעו 95 טיסות בלק, בהן הועבר מטען של 350 טון, אשר כלל את 25 מטוסי המסרשמיט על ציודם, פצצות אוויר, מאות מכונות ירייה, תחמושת וציוד לחימה. הפעלת מטוסי המסרשמיטים הראשונים ב-29 במאי 48, שבועיים לאחר פרוץ המלחמה, מסמנת את תחילת המהפך במעמדו ובהשפעתו של חיל האוויר על מהלכי המלחמה. רביעיית המסרשמיטים שהרכבתם אך הסתיימה באקרון הופעלו בבהילות כנגד הצבא המצרי באזור אשדוד. את המבנה הוביל לו לנארט, מתנדב מארצות הברית, שטס במרינס במלחמת העולם וצבר ניסיון רב. הפגיעות בכוח המצרי לא היו קשות במיוחד, אבל ההשפעה הפסיכולוגית הייתה גדולה. הצבא המצרי, שאיים לכבוש את תל אביב תוך מספר שעות, נעצר והתחפר, ואפשר לצה"ל להעביר כוחות לבלימה. בתקיפה נפגע והתרסק טייס המחל אדי כהן. למחרת תקף זוג המסרשמיטים שנותר שמיש את הכוח העיראקי שנע מטול כרם לעבר נתניה. גם כאן עיקר ההשפעה הייתה פסיכולוגית. העיראקים שלא ציפו לחיל אוויר ישראלי נסוגו לטול כרם. ימים ספורים אחר כך, ב3 ביוני, הפיל מודי אלון במטוס מסרשמיט 2 מטוסי דקוטה מצריים שהפציצו את תל אביב. פעולה זו הביאה להפסקת ההפצצות הערים הישראליות כמעט לחלוטין. מטוסי הקרב הערביים המשיכו לתקוף, אבל עשו זאת בהרבה פחות אפקטיביות.
הגעת שלושת מפציצי ה-B-17 ב-15 ביולי במהלך קרבות 10 הימים הכניסה מימד חדש למלחמה. מטוס זה, בעל כושר נסיעה של יותר מ2.5 טון פצצות, טווח טיסה של 3,200 קילומטר והגנת מקלעים חזקה, היווה קפיצת מדרגה בכוחו של חיל האוויר. השמשת מטוסי ה-B-17 בצ'כיה הייתה משימה קשה ומורכבת. בטיסתם לארץ הפציצו המטוסים את קהיר, עזה וחאן יונס, והתגלו בהם תקלות רבות. המטוס שהפציץ את קהיר טיפס לגובה של 25,000 רגל מחשש שיורט. מערכת החמצן שלו לא פעלה כראוי, ו7 מתוך 9 אנשי הצוות התעלפו מפעם לפעם. וסת מנוע מספר 1 התקלקל, האופק המלאכותי יצא מכלל פעולה, ובמערכת שחרור הפצצות חלה תקלה. אף על פי כן, המטוס ביצע את משימתו, פגע בקרבת ארמונו של המלך פרוק, וגרם לבהלה גדולה בקהיר. מטוסי ה-B-17 תקפו ביעילות ערים, שדות תעופה ומטרות צבאיות, ולהפצצותיהם הייתה השפעה ממשית ופסיכולוגית ניכרת. מבצע אבק החל ב-22 באוגוסט 48, באמצע ההפוגה השנייה, כהכנה למבצע יואב לשחרור הנגב. במבצע אבק ביצע חיל האוויר 417 טיסות תובלה, בהן הועברו לנגב הנצור 2,000 טון ציוד ותחמושת ו-1,900 לוחמי חטיבת יפתח, והוחזרו לצפון 1,500 לוחמי חטיבת הנגב המותשים. הטיסות בוצעו בלילה מחשש שיורטו על ידי מטוסים מצריים, והמשכו את תשומת לב הכוחות המצריים שנמצאו קרוב למנחתים. יכולתו של חיל האוויר להטיס כמות כה גדולה של מטענים הפתיע לא רק את מפקדי צה"ל, גם חיל האוויר הופתע. במהלך מבצע יואב שמר חיל האוויר על עליונות אווירית מעל שדה המערכה, אף שלא הצליח למנוע בצורה מוחלטת פעילות של מטוסי קרב מצריים. במהלך המבצע ביצע חיל האוויר 239 גיחות תקיפה, בהם הוטלו 150 טון פצצות על הכוחות המצריים, על שדה התעופה אל-עריש ועל הערים עזה, באר שבע, פלוג'ה ומג'דל. סד"כ חיל האוויר במבצע כלל 24 מטוסי קרב, מסרשמיטים, ספיטפיירים ומוסטנגים, 3 מפציצי B-17, 3 מפציצים בינוניים מסוג בו-פייטר, 6 מטוסי תובלה קומנדו, 5 דקוטות, 6 מטוסי נורסמן, מוסקיטו 1 ו40 מטוסים קלים. שחרור הנגב והדיפת הצבא המצרי לא יכולים היו להתבצע בלוח הזמנים ובמיעוט העבדות ללא הסיוע של חיל האוויר. מבצע חירם, בו שוחרר הגליל, נמשך 60 שעות ובוצע בתנאי מזג אוויר קשה של עונת הסתיו. במהלך המבצע בוצעו 34 גיחות סיוע לכוחות הלוחמים. הותקפו 12 מטרות והוטלו 28 טון פצצות. ההפצצות גרמו לנסיגה מבוהלת של חלק מהצבא הערבי ולקניעת כפרים רבים ללא קרב. במבצע חורב, בין ה-22 בדצמבר 48 ל-7 בינואר 49, שחרר צה"ל שטחים נרחבים בנגב, כבש חלקים מסיני ואיים להשמיד את הצבא המצרי. חיל האוויר ביצע 243 גיחות, בהן הוטלו פצצות במשקל כולל של 266 טון על הצבא המצרי. בסיום המבצע, בסדרת תקריות אוויריות, הוכיחו טייסי חיל האוויר את רמתם ושליטתם באוויר. מטוסי הספיטפייר הישראלים הפילו 5 מטוסי ספיטפייר בריטים שטסו מעל אזור הקרבות ונחשבו בטעות למטוסים מצריים. במבצע עובדה, שנערך בין ה-6 ל-10 במרץ 49 וחתם את מלחמת השחרור, כבש צה"ל את הנגב הדרומי והגיע לאילת. חיל האוויר
הטיס את חטיבת הנגב על ציודה לשדה אברהם וסייע בטיסות סיור ובהטסת אספקה לכוחות המתקדמים. הידיעה על הכוונה להפעיל את חיל האוויר כדי לפגוע באלטלנה שהפליגה מכפר ויטקין לתל אביב עם נשק ומעפילים עוררה סערה בקרב המתנדבים. הם לא הבינו מדוע היהודים נאבקים האחד בשני ולא היו מוכנים לקחת חלק במאבק זה. רק ביטול והכחשת התוכנית על ידי מפקדת חיל האוויר הרגיע את הרוחות. מתנדב מטייסת 69 שהוסברה לו משימת הפצצת האלטלנה סירב בתוקף לבצעה והודיע שירה בכל טייס שינסה לבצע את המשימה. סם פומרנץ נולד בשנת 1910 בניו יורק, סיים פקולטה להנדסה אווירית, עבד בייצור מטוסים ולמד לטוס. סם היה מראשוני המתנדבים האמריקאים שהגיעו לצ'כוסלובקיה. הוא עזב את משפחתו ואת עבודתו כדי לסייע במבצעי הרכש וללחום למען ישראל. סם פיקח על פירוק והטסת המסר שמיטים בצ'כוסלובקיה, דאג לתקינות מטוסי התובלה שקיימו את הגשר האווירי של ישראל עם העולם, ולהכנת מטוסי ה-B-17 המבצרים המעופפים. לאחר רכישת מטוסי הספיטפייר הצ'כים, הגה סם רעיון נועז להארכת טווח הטיסה של המטוסים, מטווח של 600 מייל לטווח של 1400 מייל, על ידי הוספת מיכלי דלק, כדי שניתן יהיה להעבירם לישראל. הצעתו אושרה על ידי מפקדת חיל האוויר, והוא פיקח על ייצור החלקים במפעלים צ'כים וביצע טיסות ניסוי לבדיקת ההתקנות. מטוסי הספיטפייר עם הטווח המוגדל הגיעו לארץ במבצע ולווטה. סם, שהוביל מבנה של 6 מטוסים, נהרג באזור הררי ביוגוסלביה בתאונת טיסה במזג אוויר גרוע בדרך לארץ. רודי אוגרטין היה אחד האייסים האמריקאים במלחמת העולם השנייה. מטוסו הופל מעל צרפת והוא נשבע, אך הצליח להימלט. הוריו של רודי התנגדו להחלטתו להתנדב ללחום בחיל האוויר הישראלי, אבל הוא התנדב בניגוד לרצונם. רודי הוא אלוף ההפלות של מלחמת העצמאות. הוא הפיל 4 מטוסי קרב מצריים. מספרים שפעם, בהיותו בבסיסו, תקפו מטוסי ספיטפייר מצריים את הבסיס. רודי התרגז, המריא עם מטוס ספיטפייר ורדף אחרי התוקפים עד שדה אל-עריש. לאחר שנחתו, הוא ביצע יעף צליפה על המטוסים ופגע בחלק מהם. לאחר המלחמה, כאשר מרבית המחלניקים עזבו את הארץ, נשאר רודי ופיקד על 2 קורסי הטייס הראשונים, בהם הוכשרו טייסי ספיטפייר ישראלים. ביוני 1950 נקרא רודי מארצות הברית לפקד על שדה רמת דוד. רודי נענה וחזר לארץ לשנה. ג'ורג' באז ברלינג, טייס קנדי נוצרי, היה אחד מטייסיה המהוללים והמאותרים ביותר של האימפריה הבריטית. ברלינג הפיל 32 מטוסי אויב מעל אירופה, מהם 27 במשך 4 חודשים בקרב על מלטה. לאחר המלחמה הוזמן ברלינג לשרת בשכר גבוה בחילות אוויר של מדינות שונות, אך סירב להזכיר את עצמו ואת כישרונו. כאשר שמע על הקמת מדינת ישראל, התנדב ללחום עבורה. ברלינג נהרג ב-20 במאי 1948 בשדה תעופה אורבה ליד רומא, בתאונת מטוס נורסמן אותו הטיס יחד עם ליאונרד כהן, מתנדב אנגלי, גם הוא גיבור מלחמת העולם השנייה. בשעה שתרגלו נחיתות, פרצה אש במטוס והוא התרסק. מותו הטרגי זעזע כל מי שהכירו. רבים מיהודי רומא השתתפו בהלווייתו. סיבת התאונה לא הובררה מעולם. ב-1950 הובא לקבורה בבית הקברות הצבאי בחיפה.
I'm standing in front of the Royal Canadian Air Force Memorial, War Memorial, in Jackson Park, Windsor, Ontario, Canada. Not only I personally see this as a memorial to all of our war dead fighting the Nazis during the Second World War in these airplanes, I also see it as a memorial to Canada's war ace of the Second World War, George Burling, who flew one of these, a Marine Spitfire, Super Marine Spitfire. Now, he shot down a total tally during the war, more than most of the other Canadian pilots combined. Now, George had two nicknames, Buzz Burling and Screwball Burling. Can you imagine that? Our best fighter ace of the Second World War, who was an expert marksman in what was called then deflection shooting, which was he would fire off rounds in front of the plane that he was hunting. The plane he was hunting would fly into the rounds. Then he'd go on the prey looking for more enemy. סיד כהן החל את לימודי הרפואה כאשר פרצה מלחמת העולם השנייה. הוא התגייס לחיל האוויר הדרום אפריקני, עבר קורס טייס ולחם כטייס בגזרת צפון אפריקה. בתום המלחמה השתחרר בדרגת קפטן וחזר לדרום אפריקה. בוריס סניור קרא לו ולטייסים נוספים להתנדב ללחום במלחמת השחרור, וסיד הגיע לארץ בסוף יוני 48 והצטרף כטייס בכיר לטייסת 101. לאחר מותו של מודי אלון, ב-16 באוקטובר 48, מונה סיד למפקד הטייסת. ניסיונו הרב ויכולתו להנהיג ולהוביל את חבריו היו הסיבה בגללה נבחר לתפקיד, והוא אכן מילאו בהצלחה. עם סיום המלחמה, העביר סיד את הפיקוד על הטייסת לאייזר ויצמן. סמוקי סיימון, ראש מחלקת התכנון במפקדת חיל האוויר, מספר: במרץ 49 יצא נשיא המדינה, חיים ויצמן, לביקור רשמי בארצות הברית. הצעתי לעזר ויצמן לארגן למטוסו של הנשיא ליווי של מטוסי קרב. אולם ויצמן, שהיה טרוד בניהול הטייסת, טען שאין לו שעות טיסה וזמן לכך. יומיים אחר כך טס סיד כהן לדרום אפריקה לסיים את לימודיו. עזר ויצמן הקצה 2 מטוסי ליווי למטוס הדקוטה בו טס סיד כמטס הצדעה. הופתעתי מההחלטה ושאלתי את עזר ויצמן, איך אתה מסביר את ההחלטה ללוות את מטוסו של סיד ולא ללוות את מטוסו של נשיא המדינה? ויצמן השיב, האם מישהו יכול להעלות על הדעת שסיד יעזוב את מדינת ישראל בלי ליווי של מטוסי קרב? לו לנארט נולד בהונגריה והיגר עם משפחתו לארצות הברית, שם גדל והתגייס למרינס. לנארט עבר קורס טייס ורכש ניסיון מבצעי רב במלחמת העולם השנייה בקרבות נגד יפן. לנארט היה מראשוני המתנדבים היהודים. הוא סייע ברכש מטוסים בארצות הברית ובהטסתם לארץ. לנארט הוביל את מבנה המסרשמיטים הראשון של חיל האוויר בתקיפת הצבא המצרי ליד אשדוד. לאחר שחלה ולא יכול היה לטוס, הציע לנארט למפקד חיל האוויר לציידו בג'יפ עם מכשיר קשר כדי שיכוון את מטוסי הקרב במשימות סיוע לכוחות הלוחמים כפי שלמד במרינס. הצעתו התקבלה, הוא צויד בג'יפ עם מכשיר קשר, הצטרף לכוחות בחזית הדרום ותאם את הסיוע האווירי. ג'ק כהן נולד בשנת 1919 וגדל בדרום אפריקה. ג'ק נמשך למכונות ומטוסים מגיל צעיר. כבר בגיל 8 נהג ברכב, ובגיל 17 החל ללמוד לטוס. בשנת 1938, כאשר המלחמה נראתה באופק, ביקש ג'ק להתגייס לחיל האוויר הדרום אפריקאי, אך גויס לחיל הרגלים. כאשר פרצה המלחמה, התנדב לנהוג משאיות עם מטען צבאי מדרום אפריקה לקהיר.
בשנת 1942 התקבל סוף סוף לקורס טייס, אותו סיים כטייס קרב. הוא לחם בצפון אפריקה ואחר כך באיטליה. ב-1946 השתחרר ג'ק וחזר לדרום אפריקה. ב-1948 התנדב ג'ק לסייע לחיל האוויר הישראלי. הוא הוצב בטייסת 101. לאחר תקופה קצרה הוא עבר יחד עם סם פומרנץ לצ'כוסלובקיה, שם בחן את מטוסי הספיטפייר בהם הותקנו מכלי הדלק להארכת טווח הטיסה, והשתתף בהעברתם לארץ במבצע ולווטה. ג'ק חזר לטייסת 101 והספיק לטוס במבצעים האחרונים של מלחמת השחרור. ביוני 1949 החליף את עזר ויצמן כמפקד הטייסת, ולאחר שנה חזר לדרום אפריקה. טד גיבסון, בנו של כומר ממיימי פלורידה, פיקד על גף 35 שהפעיל 5 מטוסי נורסמן מאקרון. טד נערץ על ידי טייסי הטייסת שעסקו בעיקר בשמירת הקשר עם יישובים מבודדים. אחת המשימות החשובות של הגף הייתה שמירת הקשר עם סדום, שהייתה מבודדת מפרוץ המאורעות עד מבצע לוט בנובמבר 48. מטוסי הנורסמן ביצעו כ-200 טיסות ליליות לסדום כל חודש. הנחיתה על מסלול מאולתר בתנאי חום ורוחות הייתה קשה מאוד. דן טולקובסקי קובע שללא נחישותו של טד גיבסון, סדום לא הייתה מחזיקה מעמד במצור. ליאונרד פיצ'ט, לן, מתנדב נוצרי קנדי, בעל ניסיון מבצעי רב ועיטורי גבורה במלחמת העולם השנייה, ארגן במהירות וביעילות את גף מטוסי הבו פייטר ברמת דוד ופיקד עליו. לן הציע למטה חיל האוויר לייצר פצצות נפלם ואף סייע אישית בתכנון הפצצות. הוא עצמו טס עם הפצצות הראשונות והוכיח את יעילותן. פצצות הנפלם היו בשימוש נרחב במבצע יואב. כאשר מתבקש חיל האוויר לתקוף את משטרת עיראק סואידן עם פצצות נפלם, פנה לן לאהרון רמז, מפקד חיל האוויר, וביקש שהמשימה תוטל עליו. הוא טען שהוא היחיד שמסוגל לבצע משימה זו בהצלחה. לן אכן ביצע את התקיפה בהצלחה, מטוסו נפגע אבל הוא הצליח להנחיתו. אהרון רמז, שפגש את לן לאחר הנחיתה, שאל אותו, מה בעצם הביאך אלינו? הרי אינך יהודי, ולמה עמדת בתוקף כזה על ביצוע המשימה שבה סיכוייך למות היו 90% לפחות? לן ענה, מותר האדם מהבהמה רק בזאת שלאדם יכול להיות אידיאל. על כן באתי אליכם, ועל כן ביקשתי לבצע פעולה זו. יומיים אחר כך, ב-20 באוקטובר, הוחלט לבצע תקיפה חוזרת של משטרת עיראק סואידן. לן התנדב למשימה גם הפעם, ופגע במטרה בהצלחה. אולם, בניגוד לתדריך, הוא ביצע יעף צליפה נוסף, בו נפגע. לן נאלץ לנחות בשטח מצרי, ונרצח יחד עם 2 חבריו המתנדבים, טייס המשנה סטנלי אנדרוס והנווט דוב שוגרמן. סמוקי סיימון נולד בדרום אפריקה ולחם במלחמת העולם כנווט במטוסי הפצצה. תחילה בצפון אפריקה בקרב על אל אלמין, ואחר כך באוקיינוס האטלנטי וההודי בלוחמה נגד צוללות. כאשר הבין שעומדת לפרוץ מלחמה בפלסטינה, התנדב יחד עם אשתו מירה, ששירתה כמטאורולוגית בחיל האוויר של דרום אפריקה. שבועיים לאחר נישואיהם, ב-10 במאי 48, הם הגיעו לארץ והתנדבו לחיל האוויר. סמוקי השתתף בטיסות הפצצה רבות, ומונה למפקד התכנון האווירי במפקדת חיל האוויר. הוא תכנן ושלט בפעילות מטוסי הקרב והמפציצים. אשתו שירתה כמטאורולוגית והדריכה את הישראלים במקצוע. על תרומתם של המחלניקים במלחמת השחרור
אמר ראש הממשלה ושר הביטחון דוד בן גוריון בכנס קציני חיל האוויר שהתקיים ב2 בנובמבר 1949. חלוצי האוויר וחייליו בזמן הראשון היו בני הארץ, וחלקם של הטייסים הארץ ישראלים במבצעים ובניצחונות וכן בקרבות של חיל האוויר אינו קטן. אולם, לא היינו מגיעים ולא היינו מקימים חיל אוויר שהפך בזמן קצר לאחד הכוחות המכריעים במלחמת הקוממיות בלא מתנדבי חוץ, בעלי מקצוע ובעלי ניסיון, שרכשו ידיעתם וניסיונם במלחמת העולם השנייה בצבאות בנות הברית. בשום חיל לא מילאו מתנדבי חוץ לארץ תפקיד כה חשוב, אחראי ורב ברכה כבחיל האוויר לישראל. באשר חיל זה דרש יותר מומחיות, מקצועיות וניסיון מכל ענף אחר בצבאנו, ובקרב יהודי דרום אפריקה, אנגליה, אמריקה, קנדה ועוד, נמצאו המומחים ורבי הניסיון, אשר התנדבו בגופם למלחמת השחרור בארצנו. My experience in Israel was by far the greatest experience I ever had in my life. And it's not only with me. Every guy, I'm talking about non-Jews and Jews, every one of us said the same thing. There was never any more meaningful or any more satisfying experience than flying in Israel and help establish the state of Israel.